הבייס שלי רותח על זה שאני איתך באולפן, הבייס שלך רותח שאתה איתי באולפן. עשינו את שלנו. לא אמורים להתעסק בעצור. זה לא אמור להיות. תגיד, אם היינו... רגע, לא, לא, לא. אתה חושב שמותר לרדוף את הפרקליטה הראשית בתיק? למה אתה מפגין? למה אתם מפגינים נגד הבית שלה? דוד בן גוריון, יצחק רבין, אריק איינשטיין, יש דמויות מופת בשר ודם שאפשר לצאת בעיניים. אריק איינשטיין עם בן גוריון. עכשיו אתה רוצה שמה? אתה רוצה שיישרף הבית כדי לראות שנתניהו נכשל? אני באת ממיליה שבו לימדו אותנו לשנוא את שלמה ארצי, אבל אני הייתי מקשיב לשירים של שלמה ארצי, והם היו מרטיטים את ליבי. אני חושב שעמדנו בזה בגדול. אפילו נהנית. אפשר לדבר איתך.